הבעיה שכמות האנשים בחנויות היא רק עד 10 אנשים. בקניון הגדול בפתח תקווה, התור בכניסה לחנות זרה מלמד אולי על הטעויות שנעשו במתווה הקניונים. נראה מלא, אבל החנויות, במיוחד הגדולות, ריקות. מה שאנחנו רואים פה, חנות זרה בקומה, זה 1,402, 10 איש. בואו נלך לחנות הצמודה. 676 ו-96 איש. איפה ההיגיון של משרד הבריאות? אנחנו מגבילים הרי את הכניסה לחנויות כדי לא לייצר צפיפות בחנויות, בסוף ייצרנו את הצפיפות בתוך הקניון. מה שראינו זה בעצם כישלון של הפיילוט, אבל לאור כל הטעויות האלה אנחנו הסכמנו לתת עוד ניסיון לתקן את הדברים האלה. אחרי סוף השבוע העמוס ב-15 הקניונים שהשתתפו בניסוי, היום ירד מספר המבקרים, אך עדיין נראו תורים ארוכים מחוץ לכמה חנויות. אני כולי חששות, יש יותר מדי אנשים פה, ואז נכנסתי לחנות, נבלתי. נכנסתי, ראיתי שזה לא נורא כל כך, אבל אם לא ישומרים על הסדר, הייתי עושה אחורה פנית. המבקרים שהגיעו לקניות העדיפו להישאר זמן קצר ולוותר על שהייה ממושכת. קונים ובורחים, ממש ככה. כי זה לא זמן לטייל. בינתיים גם היום ניכר את העלייה בתחלואה. שיעור הבדיקות החיוביות זינק אתמול ליותר מ3.3%, ומקדם ההדבקה ממשיך גם הוא להאמיר, וכבר עומד על 1.16. הנתונים הללו נוסף על פתיחת עוד כיתות במערכת החינוך, ופיילוטים בקניונים ובשווקים מדליקים נורות אזהרה. אנחנו כל הזמן בוחנים את הנתונים ואת ההקלות שביצענו. אם יהיה צורך, נעצור את המשך ההקלות, ואף נהדק את אלה שכבר נתנו. חשבנו וקיווינו שיוכלו לשלוט בצפיפות. הדבר הזה לא עלה יפה. ומכאן אנחנו למדים שיש לעשות את זה אחרת, אחרי שנעשה את זה באותם הקניונים בדרך אחרת, לכן אנחנו דנים בזה עכשיו. ולמרות הדברים האלה, ראשי רשתות המסחר ובעלי הקניונים אומרים כי רק פתיחה של כל המסחר תמנע את המראות שראינו ביום שישי. אם רוצים לעבוד נכון, צריך לפתוח את המסחר לאלתר בכל האזורים הירוקים במדינת ישראל בכללי התו הסגול. פורום הקניונים הציג היום את נתוני התפוסה בסוף השבוע, ולפיהם למרות התמונות מספר המבקרים בזמן נתון בסי היה נמוך בחצי מהמותר על פי המתווה. לדוגמה בקניון איילון ביום שישי בשעות הסי 3,000 איש, ואילו על פי המתווה מותר ל-7,000 לשעות במקום. יחס דומה היה בכל הקניונים שנפתחו. הורדנו את הכמות המבקרים בקניון בצורה יזומה ולא הלכנו, החמרנו מהתקן שמשרד הבריאות אפשר לנו. במהלך היום התנהלו שיחות בין בעלי הקניונים לראשי משרד הבריאות, ויש הסכמה כי מפתח כניסת הלקוחות לחנויות ישתנה בצורה שתפחית את מספר האנשים שישארו בחלל הקניון כשהתורים ארוכים והעומס גדול. שמשרד הבריאות יעשה את התיקונים ולא יבוא רק בטענות לגופי הקניונים. בקניונים עושים הכל כדי שהניסוי יצליח. סגר שלישי לא בא מבחינתם בחשבון.